24 שעות לבן וכחול. יש לי רעיון. בוא נוסיף טוויסט לסרטון הזה. אני בוחר לך את האוכל, ואת בוחרת... רבן! יואו! זה מגעיל ברמות. אז היום רונית ואני הולכים לעשות אתגר מטורף. רונית, דורון ליאופריו, אשתי יקרה. כן, ג'ונתן עמנואל ליאופריו. כמו שאתם רואים, רשמי אתה. כל הכל לבן, ואני הכל כחול, כחול, כחול. נכון. אנחנו היום הולכים לעשות אתגר 20... אפשר לצבור לך בשיער בכחול, בקרבולת כזה? לא. 24 שעות לבן וכחול. למה אנחנו עושים את זה, רונית? למה? עוד מעט מדינת ישראל חוגגת 75 שנה. יום הולדת שמח! ארץ ישראל שלי יפה וגם פורחת. ומי בנה, ומי בנה, כולנו ביחד. ומי בנה, ומי בנה? נכון. נו, מה זה, איך זה השיר, לא? מה את צוחקת? ג'ונתן. מה? שקט, ללי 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 ללי, שקט. נו, אז קדימה, בואו נתחיל, אבל לפני, אל תשכחו לתת לייק לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולפעיל את ה... פעמון! ואנחנו ניתן לכם עכשיו כמה, רונית. בואו נראה אם אתם מצליחים להירשם לערוץ שלנו תוך חמש שניות. קדימה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש! מי שהספיק, שיכתוב לנו פה בתגובות, וכמובן לא לשכוח לעקוב אחרינו גם בטיק טוק ובאינסטגרם ובכל הרשתות החברתיות, ובואו נתחיל. קדימה. אוקיי, אז אם כבר אתגר, אנחנו רצינו לספר לכם על הפרויקט המטורף של אנה זק ואל שלביה. זאת בעצם סדרה חדשה שקוראים לה צרחות מבית מג'יקאס, שאשכרה שולחים אותם למתקנים הכי שווים בעולם של כל הפארקים. זה חייב להיות. זה צריך להיות צרחות. תקשיבו, עכשיו בגלל שאנחנו כל כך התלהבנו מהסדרה הזאת, אנחנו ארגנו לכם ביחד עם מג'יקאס פעילות סופר שווה. אתם יכולים לזכות בהקדשה אישית מהנזק, הקדשה מאיתנו ו-5,000 כרטיסים בקופת המתנות של מג'יקאס. עכשיו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה ברגע שאתם מסיימים לצפות בבלוג שלנו, לכו לראות את הפרק שלהם, אנחנו נשים לכם את הלינק פה למעלה, או פה, אני אפילו לא זוכר איפה זה. כאן. כאן. או כאן. אוקיי, ותכתבו להם בתגובות שאתם מגיעים מהערוץ שלנו, מהערוץ של רונית וג'ונתן. ותענו על השאלה, באיזה מתקן משוגע יעל ואנה היו מספיק אמיצות ולא החזיקו ידיים. רונית, אין מצב שאתה היית אותה דבר כזה. אין מצב. טוב, אז קדימה, בואו נמשיך עם האתגר שלנו. קדימה! טוב, חברים, זהו, הגענו לסופר, צריכים לעשות קניות. רונית, תקשיבי, יש לי רעיון. בוא נוסיף טוויסט לסרטון הזה. אני בוחר לך את האוכל, ואת בוחרת לי את האוכל. אוי, לא. מה את אומרת? זה מסוכן מאוד, אני יודע, אבל... אני אהיה מצחיק. שמחתי שיש לי לבן וזה הולך להיות לי קל, נראה לי. את בוחרת לי את הכחול ואני בוחרת את הלבן שלך. אין בעיה. אין בעיה? רק לי זרם החריף, זה כל מה שאני אומר לך. כלום כחול, מה אני אקח לך? לא, יש הרבה, יש הרבה. הנה, ביצים, קדימה. אלולי, את צריכה למצוא מעדנים כחולים בשבילי. יאללה. אמא, זה אומר שאני יכולה לאכול רק את הלבן. נכון. פה יש פה מעדנים שהם כחולים. איפה יש פה, לולי? עירונית, אין מעדנים כחולים. יש הרבה לבנים, אבל לא... אני צריך לצום היום. הנה, אלה, פה יש סגול, יש צהוב. אין כחול, לולי! ג'ונתן, אתה יכול לאכול את הקרטון של החלב. חלקית. זה מצחיק, זה מצחיק. חכי, חכי. מה מחכה לך פה? אני אמצא כל מיני דברים. אל תדאג, עירונית. רגע, בוא נראה מה יש פה לבן, מה יש פה לבן שיהיה מוזר. נו, מה מצאת פה? אני מחפשת לך, ג'ונה, אין לך כלום. אין פה דברים, באמת, כחול. אלה, אין אוכל כחול. אני עמוד מרעב היום. מה, רונצ'ה, לא מצאתי, רגע, לא מצאתי שום דבר כחול. רונית, שחשבנו על הסרטון, לא חשבנו על זה עד הסוף. יש לנו צבע מאכל כחול, אתה יכול לצבע מאכלים. אוקיי, זה יכול להיות. שאלה, יש גבינות כחולות? כן. יש! סוף סוף אוכל כחול. טוב, אז אני צריך להזמין. ג'ונתן, נראה לי אתה צריך לאכול רק את העובש בתוך הגבינה, כי הוא זה שכחול. לא, לא את העובש. היא אמרה גבינה, לא את העובש. זה מה שאני מכירה, בוא נראה. תבין, אנחנו עושים עכשיו אתגר של אוכל, לבן וכחול. היא צריכה לאכול אוכל לבן. מאוד נורמלי, כי פשוט כל יום באים אליה לסופר לאתגרי אוכל. אני צריך להזמין בשבילה אוכל לבן, הגבינה לבנה הכי הכי מסריחה שיש לך. בבקשה. איזה בעל חמוד. הנה, זה בשבילי, גבינה חולה. זה מה שתאכל, ג'ונתן, 50 גרם גבינה כל היום. טוב, חברים, לא הרמנו ידיים, אנחנו פה מגיעים לעוד סופר כדי לבדוק אם יש דברים בשבילי לאכול. ג'ונתן מורעב, חייבים למצוא לאוכל כחול, ויהי מה? זה מסטיק. אני צריך אוכל, נו. ג'ונתן, נשיקות. אני אחפש לך נשיקות כחולות. אחלה רעיון. אבל אני רוצה משהו לא טעים בשבילך, למה אני... למה? למה, רוני? כי אני חמודה. או, תראו, כחול. נו, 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 מה יהיה? מה? אין כלום כחול, אלה. הנה, אלה, מצאתי, תראי. מגיעיל. לא, אבל אני יכול לאכול את הכחולים. מה את אומרת? רק מלארח את הסריצמם. טוב, טוב, שימו לב מה מצאתי פה. זה מגעיל ברמות. כשאימא תראה את זה, היא תרצה להקיע, אני מפתיע.
טוב, אז אחרי שעמדנו במשימה והצלחנו למצוא לג'ונתן, יותר קשה ממה שאני חשבתי. מי המאמין? אין דברים כחולים. שיהיה לך בהצלחה, ג'ונתן. ויאללה, בואו נמשיך עם האתגר. ולפני אתגר המילה שלנו להיום זה עצמאות משונק. 400 הראשונים שכותבים לנו עצמאות משונק מקבלים מאיתנו לב. אוקיי, הגיע הזמן להתחיל, ואני בחרתי לרונית שתייה אחת ומאכל אחת גם. לולי, מה נראה לך? את ראית גם מה אני קניתי וגם מה בקנה. של אבא. נכון. ג'ונתן, תזכור, אחרי היום הזה יש עוד יום. קדימה, בוא נוציא, הנה פה יש לי את ה... שתייה? שתייה. אוקיי, קדימה. ו... אחת, שתיים, ושעה. גו. מה קנית לי בלבן? עם קוקונט. אה, קוקוס. את אוהבת קוקוס? כן. לחיים ג'ונתן. לחיים רונית. לחיים, לחיי הרבה אתגרים. לא, סבבה, מתוק, טעים. גם סבבה. טוב, קוקוס זה טעים, מסתבר. יאללה, אוכל, אני רעב, אני רוצה לאכול. יאללה. אוקיי, נראה לי שבן ואלה מאוד ישמחו. יאללה! אה, נשיקות, יפה. מה אני הבאתי לחונית שתאכלי? מה הבאת לי? מוכנה? צ'ון צ'ון. מה זה? צ'ון צ'ון. חלווה? צ'ון צ'ון. לא יודע, כתוב ברוסית, זה איזה דג לבן, משהו מוזר ברמות. כבר נשמע לא טוב. אוי ובוי. אז... ביצי דגי טריטונית והרים עם חתיכות פורל. מי קונה את הדברים האלה? בתיאבון רונית. רגע, איך פותחים את זה? ככה, ככה. אי אפשר לפתוח, סורי. הוא מגיל, לא? אוי ובוי. איף. תקשיבו, יש ריח שכאילו חתול מת, ואז חתול בא ואכל את החתול מת, והחתול הזה מת גם, אז כאילו... תביא להריח, אמא. איכסה. ג'ונתן. מה מביא לי כף? איכסה. איזה כף גדולה. בתיאבון. נורונית, יאללה. וואו, אימא לאיך, זה דוחה ברמות. התחלנו ממש טוב, האתגר הזה התחיל ממש ממש טוב. אימא, אני לא יודעת להקיע היום. קדימה, קדימה, רונית, נו. ביצי דגים. רגע, רגע, יש לי פה משהו להעיר, זה טיפה צהוב. לא, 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 זה לבן. נכון, צהוב. זה לבן. אם זה צהוב, אז זה לבן. לא, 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 זה לבן, רוני, זה לבן. זה ממש לבן. אוקיי, שהצופים יחליטו. זה צהוב או לבן? תכתבו לי פה. חד משמעית. אתה יודע מה רק בשביל הרוח האתגרית? נו. אני אתאם את זה. טעים אותי. מה? לא, אבל את צריכה לאכול, נו. אכלתי! רונית, בואי, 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 לא, לא, לא. טוב, מסכנה רונית, אחרי מה שהיא עברה עם המאכל הזה שאני אפילו כבר... אין לי מושג אפילו מה זה. בוא ניתן לה קצת שוקולד, אוקיי? שהיא תרגיש קצת יותר טוב פה. רונצ'וס, מה קורה? הנה, הבאתי לך שוקולד. אז זה תהיה לה ביצי דגים. אחרי מה שאת אכלת מסכנה, הנה, שיהיה לה קצת יותר טעים. אבל ג'ונתן, זה עדיין לא מפצה על הביצי דגים. אוי, אני לא ישן בלילה. נקמה, בוא תבוא. נו, איך זה? טעים? טוב. רואי, זה מה שאני הולך לאכול כל היום. טוב, האמת שגם לי נפתח לי את התיאבון, אני גם הולך לאכול משהו. טוב, אני גם רעב, גם לי מגיע לי לאכול. קורנפלקס כחול. וואו. אין פה הרבה איזה חתיכות קטנות. הם יותר קטנים ממה שאני חשבתי. זה נראה כמו אוכל לדגים. בן, בוא תעזור לאבא למען חתיכות כחולות. אני צריך להעביר את הכחולים לפה. 2,000 years later. ג'ונתן, איזו קערה עצובה. אחרי 10 שעות, שימו לב לכמות קורנפלקס הכחול. וזה גם בלי חלב. לא, רגע, אני כן יכול לעשות לזה חלב. למה? כי החלב יפוך לכחול. אתה בטוח? כן. בוא נשאל לה מקצועית. אלה! בואי! שאלה מקצועית. בואי. בואי. את בעצם אלה השופטת פה, אוקיי? מה שאת אומרת, כשיש לנו איזה ספק, את אומרת מה נכון או לא. הבנת? אני יכול לאכול את זה עם חלב, נכון? כי כשאני שם את החלב, זה הופך לכחול, או לא? הוא יכול לשים חלב או לא? יש לי רעיון, חכה כאן, אוקיי? כן, אלה. מה זה אלה? אוקיי. עוד? זהו, זהו, זהו. לא, איזה גאונה. אבל זה לאוכל, לא? זה לא... זה צבע מאכל, כחול. או! איזה גאונה. יואו, תראו! ממש כחול! אין, אין, אלה גאונה, אין מה לעשות, אין מה לעשות. נו. איך זה לאכול חלב כחול עם קורנפלקס כחול? דווקא סבבה. כל דבר יותר טעים מהביצי דג שאני אכלתי לפי דעתי. אני לא יודעת איך יש אנשים שמבחינתם זה דליקטס, זה מעדן. למה בכלל אוכלים את זה? Let's go, גלידה. אין לי הרבה אופציות, אני אלך על הבניל. אני רוצה כחול, איזה כחול יש? איזה כחול יש? מה אני עושה? אין כחול.
טוב, יאללה, כולם הביתה עכשיו, אין גלידה. קדימה הביתה, בואו. טוב, הזמנתי לי גלידת וניל עם שוקולד לבן נוזל על זה. מעולה. מה איתך? בוא נראה, אני כלום. אז תזמין, ארתי קרח או משהו. טוב, אז הנה הגלידה שלי, וניל, שוקולד לבן, ועוד הוסיף על יד זה מקופלת לבנה. מאמן, לבן כמו שצריך. אל תדאג, ג'ונתן, עוד מעט נארגן לך ארתי קרח לבנים. וסגור. מה? סגור. אין לך מזל היום. רוצים לפיצטה? איזה פיצטה, אלה, נו, באמת. זה היה העון שלי לצאת לאכול גלידה. עכשיו אין לי גלידה, אין לי ארטיק. לא משנה, בוא נלך הביתה. כן, ממש. אל תדאג, ג'ונתן, אני ארגן לך אוכל כחול בבית. יאללה. בלנקה! רגע, רונית, בעצם לא סיפרנו לצופים. נכון! יש לנו חדשות, תקשיבו, לגבי בלנקה. רונית, ספרי להם, ספרי להם. אוקיי, אז בלנקה איתנו כבר 3 חודשים כמעט. נכון. וראינו שיש לה מין משהו על העין. חשבנו שיש לה דלקת או משהו כזה. בקיצור, לקחנו אותה לווטרינר, אמר שהיא בסדר, לשמחתנו הרבה. אבל מסתבר שבלנקה... היא לא ארנבת. לא בלנקה. היא לא ארנבת. היא ארנב. היא ארנב! זה בלנקה! אתם קולטים? אנחנו, היא פה איתנו, הוא איתנו פה 3 חודשים ואנחנו כל הזמן מדברים עליו כנקב, אבל זה שכר. כן, בלנקה, חמוד. לא, אבל סיכמנו שבגלל שהתרגלנו לשם בלנקה, הוא יישאר בלנקה. הוא יישאר בלנקה, כן. הוא יישאר בלנקה, אבל זה הוא. טוב, רון, שהכל בסדר, אבל אני מתחיל להיות רעב. הנה, כך ארנב, אבא, שיש לך לבן. אני רוצה להראות לך משהו הכי חמוד בעולם. מה? אוי, בלנקה. אני רוצה לאכול, מה יש לאכול? נו. כחול? נו. מה זה? שומע? טאדאם! רונית, באמת, אני רעב, אמרתי לך. האמת שאני מאוד אוהב טיק טק, אבל אני אוהב את האדום. כן, אדום זה נראה לי דובדבן. מה זה כחול? מנטה. זה מה יש, ג'ונתן. טוב, אז אל תדאג, אני ארגן לך משהו. אמרתי משהו כחול, ואני אביא לך משהו כחול. רגע. נו, אני שואל את עצמי, מה באמת רונית הכינה לי? בוא נראה. זה לא משהו רגיל. מה? זה נורא נורא יפה. אני לא יודעת לגבי הטעם, אבל זה נורא יפה. וזה מסביר. טוב, זה מעניין, בוא נראה. מוכן? יאללה, נו. מה זה? מה זה? נכון יפה? מה זה? זה אורז כחול. אם אתם רוצים לדעת איך הכנתי את זה, אני אעלה את זה לאינסטגרם. יאללה! כן, ג'ונתן. סבבה. יאללה, אבל תיתן, תגיד לי איך זה. יואו! אתה יכול להוסיף סוכריות טיק טק. לתוך אורז. רגע. נו. תקשיבו, זה ממש ממש כחול. נו. וואו, ממש טעים. כן? זה קטע? ממש טעים. צריך לצחצח את השיניים אחרי האורז הכחול הזה. פעם חשבתי שאני רואה אורז כחול. ילדים! אתם חייבים לראות את זה, בואו! תראו! תראה, בן! הנה, מה אתם אומרים? אומייגאד! ראית מה זה? אני בשוק. תתאמי. נו, בן, מה אתה אומר? מה זה, בן? מעכשיו תרצה... בן, לא אהב לי. לא, מעכשיו תרצו אורז כחול ארוחת ערב? תקשיבו, זה טעים. מה אומרת? נכון. טעים? וואלה, רוני, כל הכבוד. אני לא חייתי טעים כי זה לא לבן. לא, לא, ממש ממש טעים. אבל מה הטעם? אבל, אני גם רוצה להגיד לך. שאני גם הכנתי משהו, רונית. מה הכנת, ג'ונתן? אני אראה לך מה זה, אוקיי? בלי יותר מייסבולר. טוב, האמת שאני גם רעבה, אכלתי הרבה מתוק היום. רונית, את מוכנה? כן. בן, מה אבא הכין לי? תגלה לי. לא, לא אגיד. ו... אוקיי, נו. צ'אנן! בתיאבון, רונית! בצל לבן, נו! כן, אבל ג'ונתן, איך אני אמורה לאכול את זה ככה? אני אוהבת בצל, אבל לא ככה. זה קצת ירוק פה. אז אל תניביז מהצד הזה. קדימה. ג'ונתן, אתה יודע שאחר כך אתה תשלם על זה כי הריח שלי... תעשה לי יום אחד אני לא אנשק אותך, רונית. לא, אני פשוט אנשום עליך. קדימה, בוא נראה איך את אוכלת. נו, ביס גדול, קדימה. ביס גדול, נו. לא. די, נו. יו, זה חריף! אומייגאד, איפה חריף? כל הכבוד. ורונצ'ה, זהו, הצלחנו באתגר! רגע, נחמדתי מהבצל. אז זהו, חברים, הצלחנו באתגר, היה כיף. לא, אתם בבית, אל תשכחו לתת לייק גדול, להירשם לערוץ שלנו ולהפעיל את הפעמון. תכתבו לנו איזה מנה לדעתכם הייתה הכי דוחה. ויום הולדת שמח לישראל! ונתראה בסרטון הבא. בשבוע הבא! ביי! ביי!